ברוכים הבאים לליטל מקצרת את סיפורי האימה האמיתיים של האחים גרים. לחוטב עצים עני ואשתו נולדה ילדה, אבל הם היו כל כך עניים שהם לא יכלו אפילו להאכיל אותה. מלאכית ירדה מהשמיים והבטיחה לחוטב העצים לגדל את הילדה שלו באושר ואושר. החוטב הביא לה את הילדה והיא באמת גדלה בגן עדן, משחקת עם מלאכים, עם בגדים חמים ואוכל טוב. אבל יום אחד יצאה המלאכית שגידלה את הילדה למסע ארוך, ונתנה לה לשמור על מפתחות גן העדן. היא אמרה לה שיש 7 דלתות, אבל אסור לפתוח את הדלת האחרונה. הילדה הבטיחה שלא תפתח את הדלת האחרונה, אבל כמובן שאחרי שהמלאכית יצאה, היא פתחה את הדלת. מאחורי הדלת הייתה אש אלוהית והיא נגעה בה, מה שגרם לאצבעות שלה להיות זהובות. כשהמלאכית חזרה, היא שאלה את הילדה אם פתחה את הדלת. ברור שהיא ידעה שזה קרה, אבל בכל זאת היא נתנה לה הזדמנות לומר את האמת, ובכל 3 הפעמים הילדה שקרה. המלאכית גירשה את הילדה חזרה לארץ, אבל חסמה את הפה שלה, כך שלא תוכל לדבר. הילדה חיה במשך שנים בתוך עץ, ויום אחד מלך שצד ביער מצא אותה. הוא התאהב בה ולקח אותה בחזרה איתו לארמון. אחרי תקופה נולד להם תינוק, ובלילה הגיעה המלאכית לדבר עם הילדה. היא הציעה שתתוודה, והיא תיתן לה את קולה בחזרה, או שתיקח את הבן שלה. הילדה דבקה בשקר שלה, והמלאכית לקחה את הילד. כל אנשי הארמון חשבו שהילדה אוכלת תינוקות, ובגלל שהיא לא יכלה לדבר, היא לא יכלה להגן על עצמה. המלך לא האמין לזה, כי הוא היה מאוהב בה, אבל אחרי שנה זה קרה שוב, ושוב הילד נעלם, כשהאימא שלו סירבה להתוודות. ואז אחרי שנה נוספת, שוב. אז המלך נשאר חסר אונים, והתושבים החליטו לשרוף את המלכה. הם העלו אותה על המוקד, והאש חיממה את הלב הקר שלה. היא התוודעה לפני מותה על זה שפתחה את הדלת והמלאכית הורידה גשם. קיבתה את האש והחזירה למלכה את כל הילדים שלה, יחד עם הבטחה לאושר ואושר נצחי. ואני אומרת, אני לא מבינה את המלכה. רק כשהיא הייתה קרובה למוות היא חשפה את האמת. כאילו היא החליטה בכוח לסבול, רק לא לספר שהיא עשתה משהו לא בסדר. וגם, מה קורה עם המשפחה הענייה שלה? אין המשך לסיפור שלהם, הם לא נפגשו ביער. אבא שלה היה חוטב עצים, והיא הסתתרה שנים בתוך עץ. אני מודה שהייתי בטוחה שבסוף הסיפור הוא יגדע את העץ שהיא הסתתרה בתוכו, או משהו הזוי כזה. מה אתם חושבים על הסיפור?